שאפל הייתה רוצה להשיק ראשונה. זה הגלקסי Z Fold 8 החדש, ואני מודה שבתמונות הצורה החדשה שלו נראתה לי קצת מוזרה. אבל ברגע שהחזקתי אותו בפעם הראשונה, היה לי כזה אפקט של וואו, וואלה, זה הרבה יותר נוח וטבעי ממה שחשבתי שזה. כשהוא סגור הוא מרגיש כמו טלפון קומפקטי ורחב, שאפשר להשתמש בו בקלות ביד אחת, וכשפותחים אותו מקבלים מסך כמעט מרובע ביחס של 4:3, שמרגיש הרבה יותר נכון לגלישה, קריאה וצפייה. נראה לי אם אתם קונים סמסונג אתם מקבלים ג'מיני בחינם, אחי. בתוכן. וזה אולי נראה כמו שינוי קטן בעיצוב, אבל במציאות הוא משנה כמעט לגמרי את כל החוויה של הפולד. עכשיו לצידו סמסונג השיקו עוד שני מתקפלים, את הפולד 8 אולטרה שהוא בגדול המשך ישיר מאוד של הפולד 7 משנה שעברה, ואת הפליפ 8. ולפי סמסונג, כל אחד משלושת המכשירים האלה מיועד לקהל אחר. דגם האולטרה מיועד למי שמחפש מקסימום כוח ופרודקטיביות, הפליפ למי שמחפש מכשיר קטן ואופנתי, והפולד 8 החדש למי שרוצה פשוט חוויה יותר טבעית וכיפית ביום יום. ובכנות, הפולד 8 הרגיל שמאוד מתבקש שיקראו לו פולד 8 וייד, הוא המכשיר שהכי עניין אותי מתוך השלושה, ולכן אני אתחיל ממנו. כשהוא סגור יש כאן מסך חיצוני בגודל של 5.5 אינץ' ביחס 16:10. הצורה הרחבה הזאת היא קצת מזכירה טלפונים מפעם, כמו ה-LG Optimus VU או הבלקברי פספורט, רק שכאן, בגלל שהמכשיר מתקפל, הפרופורציות החדשות מקבלות הרבה מאוד היגיון. הוא קצר ורחב יותר מכל טלפון רגיל, אבל דווקא בגלל זה, הרבה יותר קל להגיע לכל חלק במסך, בלי להרגיש שחייבים לפתוח אותו כל פעם. אבל ברגע שפותחים אותו, מקבלים מסך בגודל של 7.6 אינץ' ביחס 4:3, וכאן הצורה החדשה הזאת מתחילה להיות ממש מעניינת. כשמחזיקים אותו לרוחב הוא מרגיש הרבה יותר מתאים לצפייה בסרטונים, הוא מנצל בצורה הרבה יותר טובה את שטח המסך, ואם מסובבים אותו לאורך, פתאום מקבלים מסך גבוה שמתאים הרבה יותר לקריאת כתבות, ספרים, ולגלילה ברשתות החברתיות ולצפייה בסרטונים קצרים, שמצולמים לאורך. כלומר, זה לא פשוט שהמסך גדול, זה מסך שמרגיש שונה בהתאם לאיך שאתם מחזיקים אותו ולתוכן שאתם צורכים. אבל השיפור שהכי הפתיע אותי הוא דווקא הכפל במסך. כן, בזוויות מסוימות עדיין אפשר לראות אותו, הוא לא נעלם לחלוטין, אבל כשמסתכלים ישירות על המסך הוא הרבה פחות בולט, ובעיקר כמעט שלא מרגישים אותו כשמעבירים עליו את האצבע. זה נראה לי אחד הדברים הראשונים ששמתי לב אליהם כשפתחתי את המכשיר, הייתי כזה, וואלה, הצליחו לשפר את זה. גם מנגנון הפתיחה השנה מרגיש קצת יותר חלק ואיכותי, וחלק מהשיפור הזה... זה לא מראה זכר לזה שזה שני מסכים. תראו, אני זוכר שכאילו כאן באזור הזה, אז רואים שזה פולד, כאילו... אבל כאן זה פשוט נראה חלק, אחי, זה נראה פסיכי. הגיע בזכות טכנולוגיה חדשה של סמסונג שקוראת לה פלקס טיטניום. יש באמת טיטניום מתחת למסך, מתחת לפאנל האולד נמצאת שכבה דקה מסגסוגת טיטניום, ומתחתיה לוחית טיטניום קשיחה שתומכת במסך. והשילוב הזה מאפשר לסמסונג להפוך את המסך לדק ועמיד יותר, ובמקביל להפחית את הנראות של הכפל. ולפחות מההתרשמות הראשונית שלי, זה אחד השדרוגים הכי מורגשים במכשיר השנה. מאוד אהבתי את הצורה החדשה. הייתי קצת סקפטי, אבל וואלה זה חזק, זה ממש מכשיר השנה. מאוד אהבתי, אחי. מה אני רואה? אהבתי את הצורה החדשה. הייתי קצת סקפטי, אבל וואלה זה חזק, זה ממש נוח גם ביד וגם בכיס. אהבתי את הקונספט. אחרי שמסתכלים על הצורה החדשה הזאת, אי אפשר להתעלם מהפיל הענק שבחדר, אפל. לפי הדיווחים, אפל צפויה להשיק כבר בספטמבר הקרוב את האייפון המתקפל הראשון שלה, וגם שם מדברים על מכשיר שבגדול נראה כמו הפולד 8, אבל החלק הבא אפילו עוד יותר מעניין, כי על פי הדיווחים, האייפון המתקפל אמור להגיע עם מסך שלא רואים בו כפל, ומי שאמורה לייצר להם את המסך הזה היא סמסונג. האם יכול להיות שסמסונג מוכרת המתחרה הגדולה ביותר שלה, טכנולוגיית מסך מתקדמת יותר מזאת שהם שמים במכשיר של עצמם? התשובה היא שכנראה שזה אפשרי, לא בטוח שסמסונג פשוט שומרת את המסך הטוב ביותר לאפל, אבל יכול להיות שאפל פשוט הזמינה... וואי, צ'ט, אתם לא מבינים איזה גלו-אפ הוא עשה, אחי, נשבע, אתם רואים אותו לפני 3 שנים, אחי, אתם נותנים לעצמכם כפה. הנה, צ'ט, תראו איך הוא היה נראה לפני 3 שנים, אחי, ככה, כמו איזה מתחנגל, תראו אותו עכשיו, אחי, גבר. תודה רבה לפולו, פליי ספרינג, תודה רבה. דסיטי מי, אחי? מי בלייב עכשיו? צ'ט, מי זה שמואל? איפה אני, אחי? הנה אני. אני? למה אתה בלי מצלמה בלייב עם פליי ספרינג? אחרי שאני אסיים את הסרטון הזה, ואת הסרטון הזה, ואת הסרטון הזה, אני יכול דסיט. בוא לשרת של גיגה ספן. צ'ט, למה זה מסתיר לי את זה? עוד שנייה קיבלתי את הזה של פטריק שעושה בום. שעושה בוז. יאללה.
שסמסונג עזרו לה לפתח, וכנראה גם משלמת עליו בהתאם. שכאן האירוניה כמובן די מצחיקה, סמסונג מתחרה עם המתקפלים שלה באייפון המתקפל העתידי שצפוי לצאת, ומהצד השני היא עשויה להרוויח מלא כסף, כמעט מכל אייפון מתקפל שהולך להימכר. ואגב, אם הגעתם עד לכאן ואתם עדיין לא רשומים לערוץ, אני ממש אשמח שתעשו את זה, כי בזכות זה אני יכול להמשיך להביא לכם את התוכן הזה כמה שיותר מהר. פיזית ביום ההשקה של המכשירים. בחזרה לפולד 8. מבחינת ביצועים, סמסונג לא התפשרה כאן, עדיין מקבלים פה את הסנאפדרגון 8 אליט ג'ן 5 4 גלקסי, מעבד הדגל של סנאפדרגון, לצד 12 גיגה של זיכרון רם, ואפשרויות אחסון שנעות בין 256 גיגה ל-1 טראבייט, שגרסת הטראבייט גם בדגם האולטרה אבל מקבלים ג'מיני בחינם ואחסון לדרייב. הגיעה עם 16 גיגאבייט של רם. מבחינת הסוללה יש כאן קיבולת של 4800 מילי אמפר שעה, עם תמיכה בטעינה מהירה של 45 ואט ו-20 ואט טעינה אלחוטית, ויהיה מעניין לבדוק כמה זמן הוא מחזיק בשימוש אמיתי. בגב המכשיר תוכלו למצוא שתי מצלמות של 50 מגה פיקסל, מצלמה ראשית ומצלמה עם עדשה אולטרה רחבה, וזאת כנראה הפשרה הכי ברורה שסמסונג עשתה כאן כדי להפריד בין הפולד 8 לפולד 8 אולטרה. לגבי איכות הצילום אני עוד צריך לבדוק את זה, לא היה לי מספיק. וואי, מעניין כמה זה עולה. גלקסי פולד 8. מה? 7,000 שקל? מה? אחי, 7,000 שקל? לפאקינג טלפון? הייתי בטוח איזה 4,000. עם המכשירים. מה שכן, הם הוסיפו פיצ'ר חדש לגלריה בעריכת סרטונים שנקרא MyFancam, שלמעשה מאפשר לכם לבחור אדם או אובייקט מתוך סרטון קיים, ומה שהטלפון יעשה זה יבצע מעקב אוטומטית אחרי אותו דבר שבחרתם, ישאיר אותו במרכז הפריים ויערוך את הסרטון ליחס שבחרתם, שזה פיצ'ר שהוא די מגניב, וזה גם מגיע בעדכוני גרסה לשאר המכשירים של סמסונג. הפולד 8 הוא המכשיר שהביא השנה את השינוי הכי גדול, גם מבחינת הנראות שלו וגם מבחינת החוויה עצמה. אבל אם הצורה הרחבה הזאת פחות מדברת אליכם, שזה לג'יט, ואתם רוצים את הפולד הקלאסי, הארוך, הצר, עם המסך הגדול ביותר, ומערך המצלמות המתקדם ביותר, עם כוכבית מסוימת, ועם כל מה שסמסונג יודעת לדחוף פנימה, בדיוק בשביל זה יש את הגלקסי Z פולד 8 אולטרה. יש פה מסך חיצוני בגודל של 6.5 אינץ', וכשהוא פתוח מקבלים מסך בגודל של 8 אינץ', ובדומה לפולד 8 גם כאן סמסונג משתמשת במבנה המסך החדש שלה. וואי, מעניין, מה עדיף, אייפון 17 פרו אמיתי או S26 אולטרה? וואו, אחי. וואלה, תלוי. מה השימוש שלך בטלפון, והאם יש לך עבודה כלשהי, ינון מאיר? שהכפל הרבה פחות בולט וכמעט ולא מורגש במהלך השימוש. החודש לא עבדתי שבועיים ואני עומד כבר על כמעט 20,000. הכנסתי 25-30 שקט, זה הבחור הגדול. בפנים גם... וגם השקעתי רצח באייפון, צ'אט, קניתי את הזה הכי חדש, אחי, עכשיו אני צריך להיות איתו איזה 7 שנים בשביל לא להרגיש רע. לראות טיק טוק, אין לי עבודה ושימוש, כמו כל בן אדם בטלפון, טיק טוק לכיף, קנה אייפון, אחי. אם אתה בטלפון לכיף, אייפון בפר, אחי, בפר. ביי, אחי, בהצלחה בחרבון. גם כאן אתם תמצאו את אותו מעבד סנאפדרגון 8 אליט ג'ן 5 4 גלקסי, סוללה גדולה יותר של 5,000 מילי אמפר שעה לעומת 4,400 מילי אמפר שעה, שזה שדרוג מבורך, אז לפחות על הנייר הוא אמור לספק יותר זמן מסך גם מהפולד 8 הרגיל וגם מדגם הפולד 7 של שנה שעברה. ווואלה, די מרשים שסמסונג הצליחה להכניס את כל זה לגוף בעובי של 4.1 מילימטרים, שזה יותר דק מהפולד 7 ובמשקל של 215 גרם בלבד. בגב המכשיר תוכלו למצוא פה 3 מצלמות לעומת למי יש מיקרופון יותר טוב, לי או לים מולסקר הזה? 2 בפולד 8, מדובר במצלמה ראשית של 200 מגה פיקסל, מצלמה עם עדשה אולטרה רחבה של 50 מגה פיקסל, וגם מצלמה עם זום אופטי של 10 מגה פיקסל. הייתי ממש שמח אם היינו מקבלים את אותו מערך צילום בול, את אותו מערך צילום שיש ב-S26 אולטרה, בדגם הפולד 8 אולטרה. והמכשיר האחרון שהושק הוא הפליפ 8, שבגדול הוא זהה לקודמו, ואני פחות גם מתחבר למכשיר הזה. מבחינת המפרט יש כאן מסך פנימי בגודל של 6. מה זה שימושי הפליפ הזה? לא הבנתי. 9 אינץ' עם קצב רענון אדפטיבי של 1 עד 120 הרץ, ומסך חיצוני בגודל של 4.1 אינץ'. בפנים יש את מעבד ה-Exynos 2600, המעבד החדש של סמסונג, והסוללה נשארה זהה לשנה שעברה, ואני כן אגיד שזה קצת מבאס שהפליפ 8 לא מגיע עם הפלקס טיטניום החדש של סמסונג, כן מקבל מנגנון חדש, אבל
לא למה תפלקס הפליפ הזה טיטניום, שימושי? שזה אני קצת לא באסה, כי מבין, עדיין רואים אחי. את הכפל, והוא עדיין מורגש. בשונה משני כמו הדיונים טלפון האחרים, רגיל, כמו רק שכבר שאפשר אמרתי. להפוך מה אותו שכן, ליותר אחד הדברים גרוע. שהכי הפתיעו אותי בהשקה הזאת, הם דווקא המחירים. בחול, הדור החדש מתייקר, וזה מתחבר בדיוק לסרטון שעשיתי לפני כשבוע, על למה כמעט כל מוצרי הטכנולוגיה ראיתי צפויים את לעלות זה. יותר, אבל כאן כי בישראל האחסון קרה יותר כמעט יקר. ההפך. וקשה השקל לייצר החזק בגלל אל מול הדולר ה-AI. עוזר באיזשהו מקום לקזז את ההתייקרות העולמית, ויאמר לזכותה של סמסונג ישראל, שהיא בחרה גם לשמור על המחירים, איזה צופים אתה ואפילו הכי להוריד מתגעגע? אותם. עכשיו, יכול להיות וואלה, שהמחירים אני שאני לא אומר הם לא פאבג'י, אחי. סופיים, אז אני הוא אעדכן את היה הדברים האלה בין בתגובה הראשונים מוצמדת. שלי. הפולד 8 מתחיל ב-6,099 שקלים, דגם האולטרה מתחיל ב-6,899 שקלים, והפליפ 8 ב-3,999 שקלים. אחי, לשם מה השוואה, הפליפ- הפולד 7 עם מה- אותה... מה היתרונות של הפליפ? מה היתרונות של הסמסונג פליפ? אני לא מבין, אחי, אתה רק יכול להפוך אותו ליותר גרוע. עיצוב קומפקטי שנכנס בקלות לכל כיס. זה מה שאני אמרתי. אני מת. ואפשר כאילו להניח אותו צ'ט, אפשר להניח אותו ככה, ואז כאילו שאתם מצלמים הוא ישר. טוב, האמת זה די שימושי, וואו, זה גאוני, רק בשביל זה הייתי קונה את זה. אחי, זה גאוני. צ'ט אפשר... יואו, כל הזמן שאני מצלם דברים אני רועד, אחי. כמות אחסון הושק הידיים שלי בארץ תמיד רועדות. בשנה שעברה במחיר של 7,449 שקלים. כלומר, אפילו הפולד 8 אולטרה, שהוא ההמשך הישיר שלו, מתחיל ב-550 שקלים פחות. לצד שלושת הטלפונים האלה גם סמסונג השיקה שני שונים חדשים, הגלקסי וואץ' 9 והגלקסי וואץ' אולטרה 2. אני לא אתעכב עליהם יותר מדי, אני אעשה להם סרטון בנפרד. אז אמנם שניים משלושת המכשירים שערים המתקפלים של החדשים של סמסונג זה גם סמסונג נשמע לא crazy. באמת מביאים איתם שינוי כזה גדול, אבל הפולד 8 החדש הוא סיפור אחר לגמרי. הצורה החדשה שלו נראית קצת מוזרה בתמונות, בחיים לא אבל סקסי. במציאות היא פשוט עובדת, הוא ממש נוח ביד ובכיס, המסך הפנימי מרגיש שימושי מאוד, והכפל הרבה פחות מפריע מבעבר. כמובן שיהיה מעניין לבדוק אותו לעומק, אבל מהרושם הראשוני שלי, זה אחד המתקפלים הכי מעניינים שסמסונג השיקה בשבע שנים האחרונות. ומעניין לא פחות וואי, לראות מעניין מה יקרה ש- כשאפל תיכנס לקטגוריה הזאת, מעניין במיוחד אם המכשיר שלה באמת יגיע בצורה כל כך דומה לפולד 8 החדש. אוהב אז אותך, כמובן יא אם הגעתם עד מוליסקאר. לכאן ואתם עדיין לא רשומים קח לערוץ, זה לייק. לגמרי הזמן לעשות את זה. על הדרך גם תשימו לייק לסרטון הזה, וזהו, אנחנו נתראה בסרטון הבא. איזה באסה שהוא לא עושה תוכן בחול, אחי, הוא היה יכול להיות כל כך מצליח.